פעם הגלות הייתה בידי גויים, והיום הגלות בידי אנשים שכביכול נראים יהודים, והזוהר הקדוש אומר שבזמן המשיח ישלטו בעם ישראל נגע הרע. נגע הרע. אלה אנשים, אומר הזוהר הקדוש, רעים וחטאים שיעשו לעם ישראל צרות צרורות. אנחנו נמצאים בתוך זה. לא יעזור לאף אחד שום דבר. השם השליט אותם. כמו שהשליט את... ישמעאל, עד, כמו שרש"י אומר, למה נקרא שמו ישמעאל? שבימים האחרונים, הם כל כך יציקו לישראל, שעם ישראל יצעק לה' וישמע אל צעקתם. אז אנחנו נמצאים בתוך הקנחת הגדולה הזאת, ואל תחשבו שזה לבד, השם השליט אותם עלינו, את הבג"ץ האלה, ואת השמאל הזה, ואת האלה מסביב. מה השם מבקש מאיתנו, אני שואל, מה השם מחיקה שיהיה במצרים? ויצעקו בני ישראל אל השם. לצעוק אל השם, לצעוק לקדוש ברוך הוא ולומר לו, אבא, די. יעקב אבינו אומר לבנים שהם יורדים למצרים, ואל שדי, ייתן לכם רחמים וישלח לכם את אחיכם אחר. אומר רש"י שדי, מי שאמר לעולמות די, יאמר לצרותיי די. <laughs> אנחנו צריכים תפילה. אנחנו צריכים זעקה, אנחנו צריכים מעשים טובים, אנחנו צריכים אחדות. אתם יודעים, אני חושב על זה ואני מזדעזע. זה קורע אותי לחתיכות לשמוע, אני חושב שלכל אחד זה קורה. על, על חיילים שנהרגים, אתם יודעים מה הכי כואב? לשמוע שלפחות 40-30-40% אחוז, אחוז זה דוץ. בזמן האחרון, אנחנו הורגים את עצמנו. זה רומז משהו? בטח, על חוסר אחדות. איך הורגך? אח, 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 לא שהם חס ושלום כיוונו לזה, בר מינן. אני חושב שהכי מסכן זה החייל שהרג, לא זה שנהרג. איזה חיים יש לו אחר כך מסכן? מסכן, איך הוא הולך עם זה? איך איך הוא יכול להישאר שפוי? שהוא יודע שהוא הרג איזה, איזה חייל מה, מה, מהקבוצה שלו, אני לא יודע ממי. מי יכול להישאר שפוי אחרי דבר כזה? כל זה למה קורה? האחדות בינינו, הם מנסים לקרוע את העם. מנסים לגזור את העם לגזרים ולעשות פה מלחמת אחים כמו שהם עשו יפה מאוד בשנה שעברה. אבל לנו אסור לתת להם את הדבר הזה. אנחנו צריכים להיות דבוקים בתורה, ויאמינו בה' ובמשה עבדו, להיות דבוקים בתורה, להיות דבוקים בגדולי הדור, דבוקים בקדוש ברוך הוא, ולדעת אין עוד מלבדו. יש רק אחד שיכול לעזור לנו במצב הנורא הזה, וזה הבוראי דבריו. ולעשות מעשים של אמונה. לא עושים חישוב ילודה, חישוב בלפולי מוח. אתה תחיה עם הקדוש ברוך הוא, תאמין בקדוש ברוך הוא, תלך עם הקדוש ברוך הוא ותראה שכל קובעך לא יבושו, לא יקלמו כל החוסים בך. ככה אנחנו אומרים בפורים. אין דבר כזה בעולם, רבותיי, שמישהו ילך יד ביד עם הקדוש ברוך הוא והשם יאכזב אותו. אין דבר כזה. לא היה ולא נברא.